אנסה להתרכז בדקות שיש שוקצו למצגת שלי בנושא האחריות האישית, ובעצם אני אחזור מזוויות טיפה שונות על הרבה דברים שפרופסור הלוי אמר, וננסה להדגיש, לא יותר מדי לגלוש לנושאים של חבריי, אבל בכל זאת, באינטראקציה בין האחריות האישית לאחריות של המערכת, אצטרך להעיר מספר הערות. אי אפשר לתת הרצאה במדיניות בריאות היום, בלי להתחיל בשקף הימני, בתמונה הימנית לעליונה. אני אעשה את זה קצר, כי כולם ראו את הגרף הזה כבר 1,000 פעמים לפחות. הגרף שמתאר את העלייה בתוחלת החיים מאמצע המאה ה-19 עד היום. תופעה ביולוגית מוזרה, אף אחד לא יצליח להסביר לי אותה, שמתנהלת על קו ישר. אני לא מכיר הרבה תופעות ביולוגיות כאלה. על כל הפנים זו עובדה. עובדה שמתממשת לנגד עינינו, ורק תלך תחמיר. כתוצאה מכך עלייה בחולי כרוני, שהוא כרגע סוגיה עיקרית של מערכות בריאות, אם כי חשוב לא לשכוח היום לדבר גם קצת על מגפות וכל מיני דברים אחרים שגם בהם יש אחריות אישית. אבל אני אתרכז בעיקר בסוגיית החולי הכרוני, ואז אני עובר לשקף, לתמונה למטה, שרון מועק, שנקרא Two Women, ובעצם נצטרף לחרדות שכולנו ולמקום עמוק עמוק בתודעה שלנו ולמודל המנטלי שלנו של חולי כרוני. עדיין גם הרופאים וגם האנשים הנאורים שיושבים בעולם, חלקם, חולי כרוני אצלם נתפס כ-extremes of age, כקצה הגיל, כקצה הפירמידה של חולי, וכתוצאה מכך לבייש גריאטרית, גרונטולוגית, שמתרבה, מתעצמת, אבל מעוררת חרדה, ובסופו של דבר תגרום למשבר, וכל מערכות הברות יקרסו ככרוכה בעלויות גדולות, ובצרכים בצוות ובמיומנויות, אבל אנחנו צריכים להתמודד עם המודל המנטלי הזה, הוא לא נכון. הוא לא נכון. על כל פנים, בהתקשר למודל הזה, כולנו חשים שהשמיים קודרים, חשרת אבים נקשרת מעלינו, ובדרך התמוטטות של מערכות בריאות. ודאי אלה שהאחוז ההוצאה שלהם מתוך התל"ג, שיונתן התייחס לזה, הוא כ-20% או 10% או 15%, ואולי לא מדינת ישראל שמוציאה סכום נמוך יותר, נתמודד גם בנקודה הזאת בהמשך. והנה עוד רגע תמונות מעולם הצנע, שמי שמסמיות מבוגר חווה אותו בשנות ה-50, הולכות לחזור מערכת הבריאות. האם באמת? אם כן, אז איפה האחריות? מי אחראי על זה? ומה מידת האחריות האישית שכל אחד מאיתנו צריך לקבל על עצמו, בין אם הוא אדם בריא, בין אם הוא מטופל ובין אם הוא חולה? אז כאן אני צריך להתמודד עם המוטל המנטלי הזה, שהרופאים שבינינו יודעים שהוא בפירוש לא נכון, ופה נתונים של שירותי בריאות כללית. אז החלק התחתון של השקף הזה מראה את הנתונים הידועים, שאנשים מבוגרים מעל גיל 65, האחוז מלקוחות הכללית שיש להם 5 או יותר מחלות או מצבים כרוניים, לא יודע אם היפרכולסטרולמיה היא מחלה, היא מצב כרוני שדורש טיפול, דורש אמצעים, דורש התייחסות, דורש היענות, דורש כסף. אז אחוז האנשים בין לקוחות שירותי בריאות כללית מעל גיל 65, שיש להם 5 או יותר מחלות כרונית, הוא סביב 20%. מספר מדהים, אבל זה כבר לא גיל 90, זה לא גיל 100, זה לא גיל 80, והם צורכים כ-50% מהתקציב שכאילו מוקצה לקבוצת הגיל הזאת. הנתון הפחות מוכר שדורש וקורא לשינוי בתמונה המנטלית שלנו, זה הנתון שמופיע בחלק העליון של השקף הזה, שמתוך לקוחות הכללית, שמי שלא יודע, היא מטפלת בלמעלה מ-52% מאוכלוסיית מדינת ישראל, 25% מהלקוחות הכללית בגיל 45 עד 65, יש להם 2 או יותר מחלות ו/או מצבים כרוניים, שדורשים התייחסות, טיפול, גישה, היענות, כסף. לכן אנחנו לא מדברים על מודל מנטלי של זקנה, אנחנו לא מדברים על מודל מנטלי של קצה פירמידת החולי או קצה פירמידת החיים, אנחנו מדברים על בעיה שכיחה, ובהערכה כללית שממוצע הגילאים פה, אנחנו מדברים בממוצע על 2 או 3 מצבים כרוניים בקהל שיושב פה בינינו בממוצע. אז זה בעיה של כולנו, גם של היותר צעירים. אז מה האחריות האישית של כל אחד ואחד מאיתנו כאדם בריא או כמטופל חלילה? ההתייחסויות הקיימות בעולם, גם בספרות וגם בפרקטיקה היומיומית, נושא האחריות האישית, פרוסות בין 2 כתבים עיקריים. כותב אחד וכותב 2, וכל היתר זה קומבינציות של שניהם. בכותב האחד, ישנה גישה שאומרת, מחלות כרוניות הן עיקר הנטל על הפרט, ברור, על מערכות בריאות ועל החברה. הן ברובה ניתנות או למניעה ואו לדחייה, ובוודאי לצמצום השפעתן הבריאותית והכלכלית.
האחריות לפיכך מוטלת על מי שלוקה בהם, על היחיד. זה קצה אחד של הספקטרום. יש לכן לעודדו, יש לספק לו כלים להתמודדות, אבל גם ניתן להאשימו ואפילו להענישו בהתאם למקרה. זה הקצה האחד. בפירוט קצת יותר נרחב, כפי שכתוב בחוק הבריאות בגרמניה, הפרט אחראי על בריאותו יצרן בריאות, יש לזה מונח בגרמנית, הוא אמור לפעול באורח אקטיבי לשימור ושיפור בריאותו על ידי כל מה שאנחנו יודעים, אימוץ אורח חיים בריא, הקפדה על מעקב שגרתי בהתאם לנדרש ולנצרך, והיענות לטיפול כשיש צורך. מי שלא עושה זאת, הוא לא עבריין פלילי, אבל הוא פוגע בסולידריות החברתית. ולכן יש לתמרץ את כל מי שמשתתף בתוכניות בריאות, מבצע בדיקות שגרה ומצטיין בהיענות לטיפול רפואי, כמו להוריד לו פרמיה, לשפר לו את הכיסוי הביטוחי, יש דוגמאות כאלה, בהרבה מדינות בעולם, כולל בארצות הברית, להקטין את ההשתתפות העצמית שלו וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. גם ענישה מוצדקת לפי הגישה הזאת. למשל, כולנו מענישים כבר את הציבור במיסוי גבוה סיגריות ואלכוהול, אפשר להתווכח, נכון, לא נכון, או יש מדינה שלא משתילה כבד לאלכוהוליסטים. אוקיי? בלי להביע דעה אישית, אני במקרה תומך בזה. אוקיי? אז יש גם צעדי ענישה. זו גישה אחת. בצד השני של הטווח, של הספקטרום, קיימת גישה מספר 2, שאומרת, התנאים אליהם אנשים נולדים ובהם הם חיים ועובדים, משפיעים באופן מכריע על בריאותם, ולא בכך ונמצאים בשליטתם. במקרה הם רבים, אין לפרט כל שליטה, או שיש לה השפעה מעוטה מאוד על התנאים שבהם הוא נולד, בהם הוא מתפקד, ובהם הוא עובד, ובהם הוא חי. ולכן אין שום מקום, כל מקום, לגישה מאשימה, ובמיוחד לא, לגישה מענישה. זה הצד השני של המטבע, או הצד השני של ספקטרום הדעות. בהקשר הזה, כולנו מבססים את ההנחה, מבוססים, כל הגישה שלנו לחיים המקצועיים שלנו מבוססת על ההנחה שמערכת בריאות טובה יותר, עם אחריותיות גדולה יותר של הפרט ושל המערכת, תוביל בסופו של דבר לתוחלת חיים יותר ארוכה. יונתן כבר נגע בזה, אני יכול לקרוא לך בשם פרטי פה, נכון? אוקיי. יונתן כבר נגע בזה. וכאן לפניכם ציור אחד מאחד המאמרי סקירה שדן בשאלה מה משפיע על תוחלת החיים. אנחנו כולנו כנציגי מערכת הבריאות בישראל אוהבים להתרוצץ בעולם ולטפוח לעצמנו על החזה בכך שתוחלת החיים הגבוהה במדינת ישראל קשורה לכך שיש לה מערכת בריאות טובה. ובכן, זה נכון וזה לא נכון בעת ובעונה אחת. זה נכון לגבי, נכון ולא נכון לגבי כל מערכות הבריאות שאנחנו מדברים עליהן. אז במקרה הזה, תצוגה אחת, ותתעלמו מהמספרים המדויקים, אלא רק מהעיקרון, תצוגה אחת שטוענת שהגנטיקה קובעת תוחלת חיים בערך 5% מהקביעה, שמערכת הבריאות הישירה תורמת בערך 10% לתוחלת החיים, מערכת הבריאות הלא ישירה שפרופסור הלוי התייחס אליה, מניעת עישון, אורח חיים בריא וכולי, תורמת תרומה נכבדת עד כדי עוד 30%, אם היא באמת עוסקת בכל הנושאים האלה, וכל היתר שזה מעל 50% נקבע על ידי המערכת הסביבתית שלנו. בין אם זה החינוך שלנו, בין אם זה תנאי התעסוקה שלנו, בתור חיפאי, בין אם זה זיהום האוויר שאנחנו מוספים אליו, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, בואו נהיה קצת יותר צנועים. גם רגולטור במערכת בריאות אופטימלית, מקסימלית, לא יכולה להשפיע על יותר, אליבא דהגרף הזה, לא יכולה להשפיע על יותר מ-30-40% מהסיפור. ולכן זה תומך בגישה הזו שהצגתי קודם, שאנשים נולדים לתנאים, שגם בנוכחות מערכת בריאות מדהימה וגם בנוכחות היענות מקסימלית, השליטה שלהם על הבריאות שלהם ועל השפעת הבריאות שלהם לתוחלת החיים היא לא דבר כל כך מקסימלי, ולכן אין מקום לגישה מאשימה ובאחד לא לגישה מענישה. אמרנו שני כתבים, נכון, אז כל המציאות מתרוצצת בין שני הכתבים האלה, ובסך הכל, בכל המערכות שאנחנו מכירים, גם אלה שדוגלות יותר במשמעות היחסית של האחריות האישית, וגם אלה שדוגלות יותר במשמעות, בהיעדר משמעות של האחריות האישית, בכל המקרים האלה, המדינה מתערבת בפועל בחיים של התושבים בתחום הבריאות בהרבה צורות ואופנים. זאת אומרת, הגישה שאומרת רק אחריות המטופל, אין לה שליטה באף מערכת שאנחנו מכירים. הצדקה היא, המדינה מממנת את שירותי הבריאות, ומכאן הצדקה להתערבותה, היא צריכה לחלק את המשאבים והשירותים לכולם באופן הוגן, ולכן גם המדיניות הליברליות ביותר מתערבות. דוגמאות להתערבות,
הוזכר פה סל השירותים או סל הבריאות, זה התערבות. דוגמאות אחרות, מדיניות חיסונים, אין התערבות יותר מובהקת מדיניות חיסונים. מדיניות ילודה, מדיניות הפסקת הריון, מדיניות שימוש בזרע מן החי ומן המת, קמפיינים חינוכיים, סימון מוצרי מזון, איסור שתייה מותקת, איסור שימוש בשומן טרנס, כולם אך דוגמאות בודדות מתוך רשימה ארוכה של התערבויות של המדינה, בין אם היא מאמינה יותר בדעה של הצפון, ובין אם היא מאמינה יותר בדעה של הדרום. אבל בעצם, מערכות הבריאות יכולות לעסוק בעיקר בחלק השמאלי של הגרף הזה. אין להם שום השפעה על הגנטיקה, אולי קצת, פה ושם, בתיאוריה. יש להם השפעה על הלסקר, על מערכת בריאות ישירה, ויש, כפי שפרופסור לוי הציג, גם מערכות בריאות רבות בעולם, ומערכת הבריאות הישראלית מציין בזה, עוסקות גם ב-lifestyle factors. אבל כל היתר לא בשליטתם. וכשיגיעו חבריי לדבר על אחריות מערכות הבריאות ואחריות המדינה, הייתי רוצה קצת לשמוע איך הם יותר, איך הם חושבים שהמערכות השלטוניות, הרגולטוריות, כולל מערכת הבריאות, אמורות להתמודד עם 55% האחרים של קביעת תוחלת החיים, שעוסקים בקשרים ובעילות משותפת של מערכות חינוך, של מערכות עבודה, של זיהום אוויר אם תרצו, של מערכות עירוניות וכן הלאה וכן הלאה. אני שמח שהתפקיד הזה לא הוטל עליי. כי לדעתי, הם יצטרכו להודות בכישלון חלקי לפחות. אז נחזור למודל המנטלי. פרופסור הלוי דיבר הרבה על העובדה שבעצם הצרכן, צרכן הבריאות המודרני החדש, שכולנו שייכים לקבוצה הזאת, לא מתאים למודל המנטלי הימני העליון. הוא הרבה יותר מתאים למודל האמצעי של האישה המטופחת הנאה למראה שיושבת בסלון ביתה ומקבלת הדרכה ממחנכת בריאות, זה לא רופאה, זה אפילו לא אחות, והיא דואגת בענות כזו ואחרת לטפל ברכיבי בריאותה. אבל הצרכנות העכשווית, במיוחד נתוני הגילאים שהראית לכם, במקרה של ארגון בריאות אחד והמצב בארגוני בריאות אחרים איננו שונה תכלית השינוי, רוב צרכני הבריאות וחלק נכבד מצרכני הטיפול בחולי הם אנשים בגילאי 40, 50 ו-60, שהתמונה השמאלית התחתונה מייצגת אותם יותר. הם לא מוכרעים על ידי מחלתם, הם לא זקוקים לאשפוז, אבל הם זקוקים לעזרה, תמיכה, עצות, טיפול, והם רוצים לקבל את זה כמו שהם מקבלים עזרה, תמיכה, עצות וטיפול במערכות אחרות. בואו נסחר בבנק, מי עמד לאחרונה בתור לבנק. האנשים האלה רוצים צרכנות אחרת. יש לה השפעה על האחריות האישית שלהם, הם מוכנים לקבל אותה, אבל הם מוכנים לקבל אותה באופן שונה ממה שעשינו לפני 20 שנה, מה שעשינו לפני 10 שנים, ובמידה מרובה ממה שאנחנו עושים היום. לא אדבר על זה הרבה, אבל אתייחס לזה קצת בהקשר של הצרכנות. שוב, הודגש בהרצאה הקודמת, הנושא של מה השינויים שעבר המבוטח, צרכן, לקוח, מטופל, החולה שלנו, בשלבים שונים שחייו עונה יותר טוב לאחת מהמילים האלה. אחד התהליכים המרכזיים שהתייחס אליהם פרופסור הלוי בהרחבה, זה האוריינות בנגישות למידה, הפקתו ולימודו. זה כבר לא נכס של מטפלים. זה מזמן נכס של הציבור כולו, והאוריינות בנגישות למידה, הפקתו בלימודו, מתנהגת לאורך גרף אקספוננציאלי, חד משמעי, ברמה של הצרכן הבודד וברמה של קבוצות המבוטחים, צרכנים, לקוחות, מטופלים, חולים שלנו. כולם יודעים את זה. הם עושים הרבה מעבר לזה. הם חברים בהתאגדויות. הם משתתפים בסמינרים על איזון סכרת, ימין למעלה, שלא כולם נקבעו ותואמו ומאורגנים על ידי ארגוני בריאות. הם משתתפים באין סוף עמותות, שחלקם זה קבוצות שחולים שמחליפים מידע, מטופלים שמחליפים מידע, וזאת עושה כלל עולמית, וחלקם זה עמותות חסרות מטפלים, בלי רופאים ובלי אחיות, אם הם לא חולים במחלה. העוצמה של הצרכנות הזאת, העוצמה של השיתופיות הזאת, העוצמה של כמות המידע, אוריינות המידע ואוריינות הנגישות למידע, גדלה לנגד עינינו באופן אקספוננציאלי. אני לא רוצה לגעת בהרצאות של עמיתיי שירצו אחריי, אבל אני תכף אשאל כמה שאלות, האם באמת אנחנו מדביקים את הפער? והתשובה תהיה לא. נוצר המרחב הציבורי המשתף, ו-collaborative commons, שזה נושא גדול לכלכלנים, כמו דוב ואחרים, שמשמעותו היא לא רק במערכת הבריאות, אבל נוצר מצב שמנוכחות עלויות שקרובות לאפס,
כי מחשב כבר יש בבית, כל היתר לא עולה כסף, נוצר מצב של שיתוף מידע אדיר, ענק, בכיפים שלא ידענו את מותם. שנופל על רקע של רצון לדעת, על רקע של רצון למעורבות ועל רקע של יכולת. שיוצר את ה-Patient Driven Healthcare Networks שהם צומחים מול עינינו שוב בצורה אקספוננטיאלית. והשאלה היא, מצד הנושא של הרצאתי, יופי, נטילת אחריות במובן הכי מובהק. מנקודת המבט של המרצים אחריי, השאלה היא האם אנחנו מתמודדים עם זה נכון, אולי נכון, אבל לא מספיק, האם מספיק. אז רק מילה אחת על זה בהמשך. עכשיו, אני אשמח לדעת איך התרגום הסימולטני יתרגם את המילה הבאה שלי, כי החלק השמאלי יוצר את הרושם העליון שהאוריינות והנגישות למידע היא נחלת הצפונבונים. איך מתרגמים את זה? לא יודע. נחלת הצפונבונים. אז לא, הסבתא ועבדכם הנאמן חטא אפילו במחקר אחד שפורסם בעיתון יוקרתי, על הבדל בנגישות ובשימוש ובהפעלה של מערכות בקרה רפואיות אלקטרוניות, בין גיל מבוגר לגיל צעיר, ומצאנו שכצפוי, אנשים בגיל 75 ומעלה, התוכנה הייתה תוכנת איזון PT למטופלי קומדין, נושא שעובר לשמחתנו מהעולם לאט לאט, אבל אנשים מבוגרים, אחוז הכישלונות שלהם ואחוז הטעויות שלהם היה הרבה יותר קטן משל של הצעירים. מצד שני, לקח להם יותר זמן. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים אחוז כישלונות קטן. אז זה נחלת כל הגילאים, זה גם נחלת כל הגיאוגרפיה. הנגישות למידע והכישוריות היא לא רק נחלת הצפונבונים. היא מופיעה בכל מקום בעולם, בהיקפים אחרים, בעוצמות אחרות, ברוחב ובעומק אחר. אבל היא קיימת. זאת אומרת, אי אפשר להתעדר להגיד, לא, זו תופעה שולי. זו תופעה רחבה, והשאלה אם אנחנו מתמודדים את הנכון. היפה שבה הוא האלמנט של לקיחת אחרית, לכן זה שייך להרצאתי. אז הזכירו כבר את הספר של אריק טאוב, ולדעתי הספר הזה יחזור בכל הרצאה היום. אוקיי? אז אני לא אדבר עליו. והשאלה הייתה אם באמת התפקידים מתחלפים. לא ולא, לדעתי, אבל זה צלצול מעורר. זה wake-up call, אוקיי? אז לא אדבר עליו. מה אנחנו עושים? פה אני נוגע קצת בהרצאות הבאות, אבל ממש לדקה. מה אנחנו עושים? מה עם המטפלים? הכשרת המטפלים? אוקיי, זה בית ספר לרפואה. אנחנו לא עושים הרבה אחרת עם מה שעשינו בתמונה הימנית למעלה בתקופת אוסלר. אנחנו משכים ללמד כיתות של סטודנטים, אנחנו משכים להעניק להם ידע, פחות נגישות, יותר ידע. הם נבחנים על ידע ומידע לצד מיומנויות. אנחנו עושים עבודה טובה שם. אנחנו מלמדים אותם טוב, אבל לא שינינו ולא נעננו לאתגר של אוריינות המידע, זה בסדר, שאוריינות המידע שהולך ומתפתח מסביבנו. יותר מזה, אנחנו מניחים שההכשרה להתמודדות עם מצבים קיצוניים, ובתמונה תמונות מ-ICU כזה ואחר, בונה יכול להתמודד עם כל מה שפחות חמור. הפנומוניה בספטיק שוק, ביחידת טיפול נמרץ, אם אני יודע להתמודד, אני יודע לטפל ב-Community Acquired Pneumonia. זה אני יכול להתווכח בהרצאה אחרת, שעה שזה לא נכון. אז זה פחות שייך לנושא האחריות האישית, אז אני מדלג ממנו הלאה. אז מה אם הכשרת המטפלים היא חייבת שינוי קיצוני? זה נושא שעמיתה יצטרכו לעסוק בה, אני מקווה שיעסקו בו. אבל אני רוצה לקרוא לכם, לקרוא את תשומת לבכם, לכוון אותה לצד השמאלי של השקף. אנחנו, הדור הצעיר של הסטודנטים שלנו, מתקדם גם הוא באוריינות מידע ובנגישות למידע. גם הוא מטופל, מבוטח, שמקדם אורח חיים בריא. התחושה שלי שההתקדמות שלנו כמורים בבתי ספר לרפואה וכמחנכים שמתמחים וקידום התחום הזה, שעולה אמנם על קו עולה, עדיין מותירה פער גדול לעומת מה שקורה בסביבנו. וההשתלבות שלנו כמקצוע במרחב הציבורי המשתף היא נושא שאני מקווה שהמרצים אחרי יתמודדו איתו. ובעצם אני רוצה לסיים, כי יש לי עוד שתי דקות, הפעם אמיתי, אני רוצה לסיים ולא לגעת בהרצאות של האחרים, ולא לדבר על גבולות המקצוע, הסטת תפקידים, מקצועות חדשים, שיתופי. אני רוצה לסיים בשני דברים שהם חייבים, שבהם אנחנו חייבים להתחבר לאחריות האישית של המטופלים שלנו. אחד, השיתופיות עם המטופלים וקהילותיהם, והשני זה מה שאני קורא החוזה החדש שנדרש לשילוב האחריות האישית, המרחב הציבורי המשתף בתחום הידע ואוריינות הבריאות, של הלקוחות שלנו, במשילות ובהתנהלות של מערכות בריאות.
אז כל הזמן אנחנו זהירים, אומרים, עזבו, יש פה בעיה, אי אפשר, יש בעיה של פרטיות. אני לא רוצה לעסוק בזה, זה לבד הרצאה נפרדת. רבותיי, המטופלים שלנו הצביעו ברגליים. Privacy is over. אבל בתנאי מסוים. בתנאי מסוים, והתנאי הוא, ואני טוען, וזה סוף שני השקפים האחרונים שלי, שבשלה העת לחוזה חדש. לקוחות כבר עכשיו משתתפים, ואני קורא להם הפעם לקוחות, כי הם גם בריאים, כבר עכשיו משתתפים באורח פעיל באיסוף מידע, הם יעשו את זה יותר ויותר, הם יתרמו לארגון הבריאות שלהם מידע ממקורות מגוונים, מהפידבית, ממה שאתם רק רוצים, כבר היום הם מוכנים. אנחנו לא יודעים איך לקחת את זה, אנחנו עוד לא מסוגלים לעשות את זה, למרות שהטכנולוגיה כבר קיימת. ארגון הבריאות חייב להיות מצויד ביכולת יחסום, מחשוב, יכולות מתקדמות לאיבוד מידע, בין כדי לבנות לעצמו כלים של פרדיקטיב מודלינג וכלים טובים להתערבות במקום הנכון והתערבות שהיא כלכלית ורפואית נכונה. השילוב הזה של הלקוח, אוריין הבריאות, שמשתף פעולה עם ארגון הבריאות שלו, היכולות של ארגון הבריאות ביחסון, איפסון, איבוד, מידע ויצירת תוכניות התערבויות חדשות, יקדם תכנון והטמעה של התוכניות היעילות, קלינית וכלכלית, זאת אומרת, חשרת האבים תתפזר תוך שמירה על חיסיון מידע אישי. ושקופית האחרונה, בתמורה, ארגוני הבריאות יצטרכו לספק, בחוזה יש תמורה, יש שני צדדים, יצטרכו לספק שירותים מותאמים אישית בבריאות ובחולי, כמו דברים שכבר עושים בחלק מקופת החולים, ואני גאה שבארגון ששירת אותו בשנים האחרונות זה קורה יותר ויותר, מרשמי מידע, יוצאים מותאמים אישית, מעקב אוטומטי, התראות יזומות ועוד כהנה וכהנה דברים שקורים בזער אנפין, ומעצימים את הנכונות של הכוח מטופל, חולה, לקחת יותר אחריות אישית. בעודם תורמים באורח פעיל לאיסוף המידע בעל ערך, למחקר רפואי, לעיצוב תוכניות התערבות יעילות, צרכנים מעוצמים יזכו לתמיכה מבוססת מידע ברמה מקצועית גבוהה, ויוכלו לקחת יותר ויותר אחריות אישית. נדרשת, וזו סוגיה שאנחנו לא יודעים איך לעשות אותה, אנחנו יודעים שצריך לעשות אותה, נדרשת מעורבות בעלת משמעות של לקוחות או מטופלים בהנהגה ובניהול, בגוורננס ובסטוורדשיפ של המסגרת החוזית הזאת. והיא חלק בלתי נפרד מהעסקה, ושם יש לנו הרבה מה לעשות. תודה רבה.